מדוע זכה ראש הממשלה לצפות לפני הרבה אנשים? גם אנחנו שמנו לב, אלה שאכפת להם הציבור, ענייני ציבור, עוד כשהיה בסין, הם כבר הכריזו על תפילה. אנשים מזהירים בגבה. מה לנו בסין? אמנם כתוב בגמרא, כל פורענות שבאה לעולם אל הערבי של ישראל. עוד כתוב בהלכה, שאם יש מגיפה באיזה מקום ויש שיירות מצויות, חייבים לעצום ולעשות את תשובה, כיוון שהשיירות מצויות. למה מעטים זכו לראות את זה? מי שאכפת לציבור, זוכר, אפילו פרו, חז"ל אומרים, למה פרו חלם את העתיד של מצרים, של של שנות הרעב, ואת הסובה שיכולו להתכונן לקראת הרעבון. אומרים חז"ל, מלך זה שונה. האחריות של המלך מזכה אותו, מי שאכפת לו הציבור, מי שכואב לו דברים, זוכה לראות דברים של תורת הציבור. אפילו פרו, פרו חלם. למה? היה מלך, מלך הגוונה, מלך אמיתי זה מלך שאם אהבת יהיה לעם הזה, שאכפת לציבור. לכן, כנראה ראש הממשלה שלנו זכה במדעה הזאת, שכנראה זה מוכיח שיש לו גם כן אכפתיות ציבורית, לא רק כמו שחושבים שהכל זה רק דאגה לעצמו, שלא בגלל המשפט, אלא יש פה גם כן נקודה מעניינת, נקודת אור, שמראה עצם הדבר שהוא זכה להיות, מאלה רואים נכוחה, עוד לפני שזה אחרים ראו את זה, זה מראה גם כן שמנהיג יהודי בטבעו, ומי שזוכה להיות מנהיג, סימן שהוא אכפת לציבור. כמו שאמרו לי על הרחבם, אם אהבת יהיה לעם הזה. זאת אומרת, זה ככה מודבע, כל מי שכנראה בעם ישראל, כל מי שזוכה להיות מנהיג בעם ישראל, מוכרח שיהיה לו גם כן תכונה חיובית, זאת אכפתיות מהציבור.